אני אקח כמה דקות בשביל שכולם יצטרפו, ואז אנחנו נתחיל. ומי שרוצה בינתיים לפתוח מיקרופון, לפתוח מצלמה ולהגיד בוקר טוב ולשאול שאלות אולי, גם אפשר. ניתן כמה דקות כרגיל להצטרף ולשאול שאלות. אנה, בוקר שאלה. טוב. בוקר טוב. בוקר טוב, אייל. אז רציתי לדעת, הזום הזה הולך להתמקד בצד של ההתקשרות, או גם בצד של הזכויות של העובדים בתחומים האלה, או שזה שילוב של שני דברים? אז הפעם זה יהיה רק בצד של ההתקשרות, בכלל להבין את המהות, שצריכה להיות התקשרות, שצריכה להיות התקשרות בכתב, אז הסעיפים צריכים להיכלל, ובזום הבא זה יהיה כבר יותר מפורט לגבי הרכיבי שכר. נתייחס אוקיי. לזה בגדול, ויותר מפורט, פשוט זה עולם שלם וחדש יחסית. אז כדאי להכיר, וכדאי גם להכיר את הבסיס של מה התנאים. כי זה כן משהו שלדעתי גם כל מי שאחרי זה מטפל ברכיבים עצמם חייב להכיר את הסעיפים הבסיסיים האלה שצריכים להיות בחוזה, ומהניסיון שלי, ממה שאני רואה בשטח, עדיין ממש לא מודעים, לא יודעים שזה מה שצריך להיות, לא יודעים הרבה דברים, אז מתנהלים לפעמים אפילו בלי הסכמים. אוקיי, תודה. אז בשמחה. אפשר שאלה בינתיים? כן, כן, יופי, אורטל. תודה. אני התקשרתי עם ספק לשירותי ניקיון בהסכם התקשרות. בהסכם פתחנו נספח, בנספח פירטנו את כל רכיבי השכר. שכר יסוד וחופשה וחגים וכל מה שכולל בנספח אחד, סך הכל התמורה עבור שעה אחת. מהמם, היום אני מקבלת דרישה של תוספת שעות עבור ימי חג, מהמם. ואני באה ופותחת את מופתעת. ההסכם. אני מצאת מופתעת. מופתעת, כי אני פותחת את ההסכם, ובהסכם מופיע רכיב ימי חג. איפה זה שם אותי עכשיו? אני לא הצלחתי להבין. אני הסברתי שאני פועלת על פי ההסכם, אבל מצד שני יש... ככל שזה כולל את הימי חג, זה נשמע שאת לא צריכה לשלם עליהם בנוסף. מהמם, מהמם. אוקיי. אם זה זה, כולל, ומבחינתי זה בסדר. אם זה כולל בנספח, ימי חג. יש אפשרות לכלול, יש אפשרות לא לכלול, זה בגדול. אוקיי, אבל כן, אם הכללתם ושילמת להם מראש, לוודא שזה באמת מה שקורה, אבל כן, זה אחת הנקודות שהן באמת אוקיי, חשובות בנושאים האלה. תודה. אוקיי, ניתן ממש עוד דקה, שתיים, ואם יש עוד למישהו בינתיים איזושהי שאלה, מוזמנים. אפשר? כן. כן. השאלה, העובד עבד שעה אחת לפני חג ושעה אחת אחרי חג, אחרי צהריים. אז, והוא דורש חג לשלם לו 6 שעות. אז מה אני עושה? יכול להיות דבר כזה זו שאלה בהסכם? מאוד ספציפית, באיזה הסכם הוא בכלל? שעתי, חלקי? שעתי, כן, כן, נו שעתי. נו, אז אם הוא שעתי, את משלמת לפי שעות, מה השאלה פה? לא, השאלה, הוא היא עבד שואלת לפי החג, אני אומרת, כן, זו שעה שאלה אחת שהיא מאוד... לפני החג, ושעה אחת אחרי החג, ולא מהבוקר אחרי הצהריים, ומבקש 6 שעות חג. אם לא עבד יום לפני החג מלא, אז מה השאלה? לא, הוא עבד רק שעה אחת. אבל לא עבד את כל אני השעות חושבת שלו, רק שאת שעה. שואלת על מה גובה החג, אז אני חושבת שזה צריך להיות לפי גובה החג, אם הוא עבד יום לפני, יום אחרי, זה אין מה לעשות, אבל זה זה שעה פחות או אחת. יותר. את קובעת את השעות, אז הערך לא, של היום הוא יהיה לא, בממוצע לפי שעות. הוא עובד מהבית. בכלל עוד עובד מהבית. וואי וואי וואי. זה נשמע, כן, תקשיבי, זו שאלה מאוד ספציפית, אני ממליצה לך להתייעץ ספציפית, את יכולה גם לפנות למחלקה של אוטוריטו ולקבל שם ייעוץ ספציפי, כי זה נשמע שצריך פה יותר פרטים, זה לא איזה שאלה כללית. תודה, בסדר? כן. כן. הוא עובד ניקיון אה, מהבית?
לא, הוא הוא לא עובד כנראה לא עובד ניקיון. ניקיון, הוא עובד, כן, הוא איש מכירות. אוקיי, ודרך זה אגב, נושא הוא אחר לא מכר שום לחלוטין. דבר, כן. לא מכר שום דבר, אז אולי, את יודעת. הרבה פעמים מעסיקים, את צריכה להתייעץ עם המנהלים שלך, עם בעל החברה, מה הוא אומר לגבי דבר כזה, מחלקה משפטית, לא יודע. נכון. תודה. זה נכון, תודה רבה לכל מי שעוזר לי. רק הפעם, אם מותר, אני אהיה זאת שעונה על שאלות, ואתם שואלים. זה הפורמט. ואנחנו, אני חושבת שאנחנו נתחיל, ברק, רק תרשום לי אם כולם יצטרפו, אם יש איזה בעיה, אם אפשר להתחיל. תוכל לרשום לי את זה, ואנחנו נתחיל כי אנשים שהגיעו בזמן, מגיע להם שנתחיל בזמן ונסיים בזמן. אז ברק, תרשום לי, כאשר שאפשר אפשר להתחיל. להתחיל, אפשר להתחיל. מעולה. בהצלחה. תודה רבה. אני אזכור לי כבר שלא יפריעו לי, וזה יהיה נפלא. יופי. אז שנייה נזכה, נעשה לנו פה מצגת. נציג את הנושא, נציג את המהות ונתקדם. ההרצאה, אוקיי, אז אני אתחיל אז אוקיי, קודם כל בוקר טוב, אנחנו בהרצאה של אוטוריטה, של המחלקה המקצועית של אוטוריטה, אני עורכת דין אנה בלאו, אני גם בודקת שכר מוסמכת של משרד העבודה, ושותפה במשרד בשלי, בלאו אהרון מועלם ושות', ובמסגרתו אנחנו מייצגים, מלווים ומייעצים כל הזמן למעסיקים, למייצגים, והניסיון שלנו בתחומים האלה של דיני עבודה, של בדיקות שכר, של כל נושא הייצוג מול משרד העבודה, זה בעצם ההתמחות הספציפית שלנו כבר במשך אה, כמעט עשור. אני עורכת דין כבר 15 שנה, והיום אנחנו במסגרת של אוטוריטה, מסגרת המחלקה המקצועית של אוטוריטה, וזאת ההדרכה, אחת ההדרכות. וההדרכה היום מתמקדת בתנאים בחוזה שירות קבלן, בחוזה עם קבלן שירות. ומדובר בקבלן שירות, קודם כל הנושא של, רגע, זה שתראו גם אותי וגם את זה, הנה ככה, רואים גם אותי וגם את המצגת? אני מניחה שכן. אוקיי, אז היום אנחנו נדבר על תנאים בחוזה עם קבלן שירות. המקור של כל האירוע הזה, של חוזה עם קבלן שירות, הוא בחוק הגברת האכיפה, סעיף 28, שקובע שיש חובה כזאת לעשות חוזה עם קבלן שירות. עכשיו, קודם כל נתחיל מזה, מי הוא אותו קבלן שירות? כי לא כל קבלן שירות, לדוגמה, יש קבלני שירות מחשוב, יש קבלני שירות ניקיון, יש קבלני שירות הסעדה, שמירה, מזכירות, יש כל מיני קבלני שירות, זה מה שנקרא outsourcing, אוקיי? עכשיו, זה לא לכל קבלן שירות, אלא לקבלני שירות מאוד ספציפיים, והם אלה שהם מוגדרים בחוק הגברת האכיפה. חוק הגברת האכיפה מגדיר בעצם שני התנאים, מי הוא קבלן קודם כל, אז קבלן, כמו שהסברתי, זה מי שעוסק במתן שירות באמצעות העובדים שלו אצל מישהו אחר. דוגמה, חברה של חברת ניקיון, והיא נותנת שירות ניקיון אצל חברה אחרת, אוקיי? והעובדים, אותם עובדים שבאים ומנקים את המשרדים, את החברה, או שומרים ששומרים בכל מיני מקומות, הם עובדים של הקבלן. זה תנאי ראשון. והתנאי השני, שירות,
זה לא כל שירות, כמו שהסברתי, זה שירות שמפורט בתוספת הראשונה. ומה זה התוספת הראשונה? איזה שירותים יש שם? זה שירותים שהם שמירה ואבטחה, מאבטחים, בכל מקום שיש מאבטחים, בדרך כלל מגיעים קבלני כוח אדם כאלה, אז זה קבלני שירות, כי כוח אדם יכול להיות בכל תחום, כוח אדם יכול להיות עובדים כלליים במפעלים, כוח אדם יכול להיות מלצרים, כוח אדם יכול להיות או שירות בכל מיני תחומים. התוספת הראשונה, חוק הגברת האכיפה, וכל מה שאנחנו נדבר עליו היום, מתייחס רק לעובדים, אחד, של קבלנים, קבלנים הכוונה לא כאלה שאני בתור מעסיק, שיש לו תחום משלו, מעסיק בצורה ישירה, זה תנאי אחד שזה קבלן, והתנאי השני שמדובר באחד משלושת התחומים האלה, שזה שמירה ואבטחה, ניקיון והסעדה. עכשיו, הסעדה גם כאן צריך להבין, שלא מדובר באיזשהו קטרינג שבא ועושה אירוע חתונה לצורך העניין. לא מדובר במסעדה רגילה שיש בה עובדים. מדובר בעובדים בשירות הסעדה שניתן בחצריו של איזשהו מזמין שירות. זאת אומרת, לדוגמה, חברות כמו אינטל, כמו כל מיני חברות גדולות, שיש להם חדרי אוכל שמופעלים על ידי איזשהו קבלן שירות חיצוני, זה בעצם מתייחסים אליו. אז כל העובדים של שמירה ניקיון והסעדה, אוקיי? שהשירות עצמו, שהשירות, קבלן שירות של השירות עצמו, הוא לא כמשהו של אותו מעסיק, אלא משהו שהוא מקבל בנפרד. אז על זה אנחנו מדברים היום, וזה מה שכל החוק בעצם מדבר עליו, לנושא הזה של עובדים של קבלנים. ואני בכוונה מדגישה את זה, כי חוק הגברת האכיפה לא מתייחס רק לשמירה, ניקיון, אבטחה והסעדה, יש לו תוספות ויש לו אכיפה שדיברתי עליה גם כאן מטעם אוטוריטה, ובכלל חשוב מאוד להכיר גם בתחומים אחרים, בכל התחומים, אבל זה בהעסקה ישירה, ושם המעסיק עצמו מעסיק את העובד ויש לו את כל החובות ויש עליו קנסות ואכיפה, זה נושא נפרד. פה הנושא אנחנו מדברים רק על מה שקשור לאותם עובדים ואותם קבלנים של אותם חברות שנותנות שירותים של שמירה, אבטחה, ניקיון, הסעדה, ואני מדגישה את זה כמה וכמה פעמים, אני חוזרת על זה כל הזמן, כי זו נקודה מאוד חשובה. אוקיי? ובעצם על האחוזים האלה אנחנו נדבר היום. אז על מה חשוב לשים לב? איזה תנאים צריכים להופיע בחוזה? או בכלל, בכל מה שקשור להתקשרות עם אותו קבלן שירות. אז קודם כל, תנאים בחוזה ותנאי התקשרות של קבלן שירות, צריך לדעת ולהכיר שחייב להיות רישיון קבלן בתוקף. חייב להיות רישיון קבלן בתוקף, אם זה קבלן שירות ניקיון, כתוב רישיון קבלן שירות ניקיון. אוקיי? זה מאוד מאוד חשוב. למה זה חשוב? כי התקשרות עם קבלן ללא רישיון, או שהרישיון שלו לא בתוקף, זה משהו שצריך לבדוק כל שנה או כל תקופה, לוודא שהרישיון בתוקף. אחרת, מה שקורה זה שממש פותחים הליכים פליליים של כתבי אישום, כמובן אותו קבלן שהוא עובד בלי רישיון, הוא מקבל כתב אישום על השם שלו, כמובן, ומתנהלים מולו הליכים, אבל גם מתנהלים הליכים כלפי כל הלקוחות שלו. אז הנושא הזה, ואני שנייה רגע אדגיש את זה, ואני אדבר ככה רגע בלי המצגת, כי זה מאוד מאוד חשוב, צריך להבין ולהכיר שמה שקורה זה תלוי איפה אתם נמצאים, אבל הרבה פעמים זה מסוג הדברים שאם לא מטפלים בהם נכון, ובצורה שוטפת ומאוד אחראית, אז זה דברים שמתפספסים, כי לפעמים מי שסוגר את ההסכם זה העורך דין, ואחרי זה אולי חידשו ולא שמו לב, והמזכירה לא בדקה, ואני יכולה לספר לכם מקרים שהגיעו אליי גם חברות מאוד גדולות, ועמותות מאוד גדולות ארציות, שמצאו אצלם באיזשהו סניף, איזושהי עובדת, שהקבלן שנתן את השירות איתה, הוא בעצם היה בלי רישיון. איך מגלים על זה? מגלים על זה שמאתרים את אותם קבלנים, נגדם באמת עושים עבודה מאוד משמעותית, משרד העבודה, מחפשים אותם, מאתרים אותם, ואז כשמוצאים אותם, כשפונים אליהם, הם מבקשים מהם את כל המסמכים, ממי הם מקבלים כספים, ובצורה כזאת ממש מקבלים רשימה של לקוחות. זאת אומרת שאותו קבלן, ברגע שתופסים אותו פעם אחת,
ישר יש כתבי אישום נגד החברות. סוגרים את זה בכל מיני הסדרים וכן הלאה, אבל צריך להבין שגם הלקוח הוא בעצם אחראי לזה, ואם אותו קבלן הוא עובד ללא רישיון, אז הכתב אישום מוגש גם על הלקוח. למה זה קורה? ובכלל כל המטרה של חוק להגברת האכיפה, וגם מה שנראה היום מבחינת החובה לתנאים בהסכמים, זה בעצם קורה מהמקום שמשרד העבודה, שהמחוקק במשרד העבודה, מעבירים את האחריות לפקח על תקינות העבודה של אותם קבלנים, עלינו כלקוחות. אם אתם כרגע מזמיני שירות, אז עליכם כלקוחות של אותם קבלנים, אז יש פה אחריות כפולה, אחד, לבדוק בכלל שאתם מתקשרים עם קבלן שהוא בעל רישיון, ושתיים, גם להתנהל נכון ברמת ההסכם, ואחרי זה גם נראה שלהתנהל נכון ולוודא שממש משולמים הזכויות לאותם עובדים, כי הם נחשבים עובדים מוחלשים, זה עובדים שמחוקק מאוד חשוב לו להגן עליהם, ולא רק ברמת הסיסמה ולא רק ברמת החוק, כמו שקורה הרבה במדינה שלנו ובכלל, אלא בצורה אקטיבית ואפקטיבית, וממש אנחנו רואים איך שמים על זה דגש. אנחנו רואים איך שנה אחרי שנה ממש מקדמים את זה מבחינת משרד העבודה, ומקפידים על זה מאוד, וגם התיקונים האלה, התקנות האלה חדשות, הם בעצם נכנסו לתוקף רק ממש לפני שנתיים, וזה משהו מאוד חדש. לפני שנתיים זה מאוד חדש בדיני העבודה, כשרוב החוקים הם מלפני 30-40 שנה. אז הנושא הזה הוא מאוד מאוד חשוב. נקודה נוספת שחשוב לשים לב, לא מספיק לבקש את התעודה, לראות מהקבלן תעודה, אלא חשוב להיכנס ולבדוק אחד, במאגר קבלנים רשומים, קבלני שירות רשומים, אפשר למצוא את זה באינטרנט, יש כזה מאגר, ואז מקלידים את הח"פ, רואים שזה אותו שם, ממש בודקים את זה, כי אני יכולה גם לספר לכם על מקרים, שאותם קבלנים זייפו תעודות, העבירו תעודה עם השם שלהם, ח"פ של מישהו אחר, או בכלל ח"פ שלא קיים, ובצורה כזאת ממש הטעו לקוחות גדולים, לקוחות משמעותיים, וזה שיש להם רישיון כשלא היה להם, אז לצערי גם דברים כאלה קורים, לכן חשוב לבדוק את זה, ואם אתם לא בטוחים, חשוב שעורך דין יבדוק את זה, וכשעורך דין בודק ומאשר לכם שהוא בדק וזה תקין, אז אתם מוגנים, החברה מוגנת, המנכ"ל מוגן מבחינה פלילית, כי הוא הסתמך על ייעוץ של עורך דין. אז זאת נקודה מאוד מאוד חשובה. נחזור למצגת. כן. אוקיי, אז נקודה שנייה אחרי שבדקנו שמדובר בקבלן שהוא קבלן בעל רישיון ואפשר להתקשר איתו בכלל, כי אחרת אנחנו לא מתקשרים עם שום קבלן, ושוב פעם אני חוזרת אם זה בניקיון, שמירה, אבטחה או הסעדה, אם אין לו רישיון בתוקף ורישיון לתחום המתאים. דבר שני, חייב להיות חוזה בכתב. לא בכל דבר חייב להיות חוזה בכתב. לכן חשוב להדגיש את זה, את החשיבות של זה שחייב להיות חוזה בכתב. אנחנו יכולים ברמה הפרקטית להתקשר עם כל אדם ולהעביר לו כסף, והוא יעביר לנו חשבונית, וזה תקין. במצב רגיל זה תקין. פה החוק מחייב חוזה בכתב, לפי סעיף 28 לחוק, וגם קובע איזה סעיפים חייבים להיכלל באותו הסכם. תכף נעבור על זה. בנוסף לסעיפים שחייבים להיכלל באותו הסכם, שמדובר שהסעיפים העיקריים זה שחייבים לשלם את כל התנאים, מה שהמחוקק מנסה להגן פה עוד פעם, זה על אותם עובדים, אותם עובדי קבלן, שהם יקבלו את כל מה שמגיע להם לפי החוק. וכדי שלא נגיד שלא ידענו, או לא הבנו משהו, עשו את זה מאוד מפורט, אולי אפילו מפורט מעבר לנדרש, ככה שיש הרבה סעיפים ויש הרבה תוכן. בנוסף, לא מספיק לפרט את רכיבי השכר ושישולם הכל לאותו עובד, החוק גם מחייב, תכף נראה את זה בסעיף עצמו, הוא גם מחייב לפרט את העלויות הנוספות שיש לקבלן, כדי לוודא שאותו קבלן נשאר לו גם רווח, כדי שלא ייווצר מצב שהקבלן ייצור איזשהם מצבים וסיטואציות שהוא לא רווחי, כי הוא חייב להיות רווחי, וגם את זה חייבים ממש לפרט בתוך ההסכם. גם זה משהו שהוא מאוד נדיר וכמעט ולא קיים, וזה משהו שהוא מאוד מיוחד. ודבר נוסף שחייבים לעשות זה בדיקות שכר תקופתיות,
ועוד תנאים כאלה ואחרים שתכף נעבור על הסעיפים מהחוק עצמו. ומה שקורה, אם זה לא קורה, אז יש אחריות פלילית, וההגנה היא בדיקות שכר, כמו שאמרנו, ובאותן בדיקות שכר גם בודקים אם שולמו כל הזכויות, וגם בודקים אם התקיימו כל החובות של המעסיק, ופורטו כל הרכיבים, והכל נעשה לפי החוק, זאת בעצם המטרה. עכשיו, דבר נוסף שחייבים להכיר, וגם הכניסו את זה לתוך החוק, סעיף 49, זה שאסור לעשות התניה על תנאי החוק. זאת אומרת שהחוק מחייב את המזמין שירות, שהוא לא המעסיק, לשלם לאותו קבלן את כל מה שמגיע לעובד, פלוס ההוצאות הנוספות והרווח לקבלן. כמה מיוחד זה? מה בעצם קובע אותו הסכם שתכף נדבר על זה, אבל התניה בעצם אומרת שאי אפשר להכניס בהסכם אי אפשר להכניס תנאי שאומר שהקבלן פוטר את המעסיק, את הלקוח, מאחריות כלפי העובדים. אוקיי? זה ממש סעיף שאומר שאין פטור, אלא בתנאים של החוק. רק במקרה שהמזמין שירות, הוא ביצע את כל מה שהוא עמד בכל החובות החוקיות שלו, בדק שיש רישיון, הוא בדק שהוא עשה הסכם, פירט שם את כל הרכיבים, שילם לפי הרכיבים האלה, וגם עשה בדיקות שהקבלן גם כן משלם לעובדים, ממש בדק בדיקות שכר, עשינו את זה לדעתי, או מפגש קודם, או זה שלפניו, אז אפשר לראות את ההקלטות, גם נשלחה ראיתי, וזה עד כדי חשוב מבחינת המחוקק, וגם האכיפה, לכן ברגע שיש עיצום, ברגע שיש קנס, ברגע שיש תביעה, כל זה לא ניתן להעביר לקבלן. בשונה מכל הסכם עם ספק אחר, למעשה אותו קבלן זה ספק שלנו שאנחנו מקבלים ממנו שירות ניקיון, אנחנו אפילו היינו רוצים, וזה בעצם המטרה כנראה של רוב ההסכמים האלה, זה להגיד, אוקיי, אני רוצה שיהיה אצלי נקי. אני לא מעניין אותי כמה עובדים אתה מביא לו, זה לא מעניין אותי, אז היום החוק החדש הזה והתנאים החדשים האלה, אומרים זה כן צריך לעניין אותם, זה לא יכול להיות, כי הרבה שואלים את זה, אני יודעת שמאוד רגילים לכל מיני סעיפים וכל מיני הסכמים של גלובלי, נגיד את זה ככה, אני צריך ניקיון פעמיים בחודש, ומבחינתי, לא יודעת, פעמיים בשבוע, ו8 שעות, או אני צריך שיהיה עובדת אחת כל זמן שעובדים, ואלו היו ההסכמים פעם. ממש היו מסדירים במה צריך להיות השירות עצמו, בקניונים לדוגמה, כמה משמרות, כמה עובדים בכל משמרת, אז עדיין אפשר כמובן לעשות את זה בתנאים המסחריים, אנחנו יכולים לבקש לדרוש מאותו ספק שייתן לנו התחייבות, שהוא יספק לנו עובדים, אבל מבחינת התשלום, וזו אחת השאלות שהייתה ממש לפני שהתחלנו, מבחינת ההתחשבנות, אני סגרתי על הכל לשעה, אני לא רוצה לשמוע מכלום, אז זה מדויק אולי במקרה שזה כן כולל את רכיב הדמי חגים שציינת אורטל, אבל זה עדיין לא כולל הכל, ויכולים לחול עלויות נוספות, שהן אולי אפילו לא כלולות בהסכם, אבל החוק מחייב. אוקיי, ונעבור קצת על החוק, אפילו אני חושבת, במקום לעבור כל פעם ולגזור להחליט איזה סעיפים להוציא לכם ואיזה לא, אנחנו נפתח את החוק, שתראו אותו גם, זה חשוב לראות את החוק, כדי גם להבין עד כמה הוא מפורט וכמה כל זה חשוב למחוקק וגם לנו. אז אחד, אנחנו נעבור על החוק עצמו, ושתיים, על הסעיפים, ואני כמובן אסביר אותם ואת המשמעויות שלהם. אוקיי, אז קודם כל, החוק להגברת האכיפה, מי שלא ראה אותו אף פעם, ככה הוא נראה. חוק מ-2011, נכנס לתוקף ב-2012, ובעשור וחצי האחרונים אנחנו רק מגלים יותר ויותר ממנו, כל המושגים של בודק שכר מוסמך, כל המושגים של מזמין שירות, גם כן כאן, של ממונה, מפקח בכיר, מעסיק בפועל, סוף סוף פירטו את כל זה, יש את זה גם בחוק של עבודה עם קבלני שירות, אבל זה חוק מיוחד, מי שעוד לא שמעתי אז אני אסביר, זה חוק אגב שהוא לא מקנה תנאים,
לעובדים, הוא לא מקנה שום זכויות נוספות, מה שהוא עושה בעצם, זה נקרא הגברת האכיפה, מה שהוא עושה זה בכלים שהם כלים מנהליים, אה, בלי לבטל את הכלים הפליליים, בכלים מנהליים, מטיל קנסות ועיצומים על מעסיקים בפועל, אבל לא רק, גם על מזמיני שירות, שזה הנושא כאן, במקרה של הפרה כלפי עובדים. ממש כל נושא האכיפה זה כאן. כל נושא האכיפה זה כאן, והקנסות, כמו שאפשר לראות, הם מאוד מאוד גבוהים. זה קנס על כל הפרה, על כל עובד, בדרך כלל זה הדברים החמורים. יש פה מדרג של 3 דרגות, ומשרד העבודה כמובן תמיד מחפש את ההפרות הכי חמורות, ואם הוא לא מוצא אותן, הוא ממשיך להפרות הפחות חמורות, וכן הלאה, ועדיין צריך להבין שגם הפרה שאולי נראית במדרג הנמוך של 6,000 ש"ח, ברגע שזה מוכפל לכמות העובדים ולכמות החודשים של ההפרה, גם זה יכול להגיע לסכומים מאוד מאוד גבוהים. אז זה החוק להגברת האכיפה, ואנחנו נלך ישר לאותו סעיף על הסכם, סעיף רגע, 21. סליחה ברשותך, לא הבנתי. החוק להגברת האכיפה דורש את זה, כאילו את הבדיקות האלה? אז תכף תגלה. אני מציעה שכל השאלות שיש, לרשום אותן, כי אני עונה עליהן בדרך. אנחנו בסדר. רק התחלנו, ויש לנו עוד לפחות חצי שעה לדבר על זה, אז אם אחרי זה, יהיה לנו גם חצי שעה, ב-12 אנחנו נסיים את החלק האומנותי של ההרצאה, ואז יהיה גם חצי שעה לשאול את כל השאלות, אז תרשמו את כל השאלות, אפשר לשאול אותן גם בצ'אט, ואז נעבור עליהן. או תרשמו לעצמכם, ואחרי זה אני אשמח לפתוח מיקרופונים ומצלמות, וגם לענות בשידור חי. בסדר? מעולה. אז זה בעצם הסעיף, סעיף 28, התנאים בחוזה בין קבלן למזמין שירות, צריך להיות חוזה, ומתקיימים בו אחד התנאים המפורטים, אחרת תהיה אחריות. זה בשפה המשפטית תמיד מנוסח באיזושהי שלילה, אבל מה שאנחנו מבינים מהשלילה, זה בעצם צריך להיות 1, חוזה, 2, לפרט רכיבי שכר, שזה אותם זכויות, שמשלם קבלן לעובדם, וכן עלות השכר המינימלית, בעצם צריך לקבוע, אחרי שעשו את כל החישוב, ואנחנו נפרט על זה ממש, אני לא אכנס לזה, אבל צריך להבין את זה, שנספח פירוט עלויות הוא סופר סופר חשוב, וזה קבוע כאן בחוק, זה לא משהו שהוא אפשר לעשות, אולי לא, אלא חייבים לעשות אותו, חייבים לפרט את כל העלויות שיש לאותו קבלן בהעסקה של העובדים, ובנוסף הוא צריך הקבלן להצהיר במסגרת אותו נספח על עלויות נוספות ורווח, שזה מה שדיברתי לפני רגע, כמה זה חשוב וכמה זה נדיר, שברוב ההסכמים בעצם אנחנו אף פעם לא נבקש מהספק שלנו שהוא יגיד לנו כמה הוא מרוויח. פה כן, למה זה קיים? זה קיים כי המחוקק חשוב לו שהקבלנים האלה ירוויחו, כי נוצרו תנאים בשוק, שבגלל שהקבלנים רצו להשיג את העבודה, להשיג את החברה, הם היו מורידים את המחירים שלהם מאוד מאוד נמוך, לא לוקחים בחשבון זה שהם לא מרוויחים, ואז לא היה להם מספיק בשביל לשלם לאותם עובדים את כל הזכויות שמגיעות להם. אז את המצב הזה המחוקק בא למנוע. אני יכולה גם להגיד לכם שזה לא בא רק מהמחוקק, זה גם בא מחברות הקבלן עצמן, החברות הגדולות יותר, שגם הן לחצו שהדברים האלה יקרו, כדי שתהיה חובה כזאת גם על המזמינים, כדי שאותם מזמינים, אותם לקוחות, לא יבחרו בקבלנים שהם לא משלמים זכויות, רק כי זה יותר זול להם. אז יש פה מערך שלם של אינטרסים שהתכנס לתוך הסעיפים האלה, והם נאכפים, וזה לא במסגרת, לא ככותרת, אלא זה משמעותי. ויש לזה משמעות כפולה, אולי אפילו משולשת. פעם אחת זה יכול להיות כאישום פלילי על החברה, וחברה שהיא בעם, גם על מנכ"ל החברה, גם של מזמין שירות, תכף גם זה רשום כאן, כדי לגרום לאכיפה, כדי שתפעלו, כדי שכל מי שהוא בעל עסק וכל מי שעובד עם קבלנים כאלה ייקח את האחריות ויפקח ויוודא שכל זה באמת קורה, שהסכמים נרשמים כמו שצריך ומקוימים אחרי זה כמו שצריך. דבר שני, עובד שלא קיבל לדוגמה זכויות
והמעסיק לא יכול, והמזמין שירות, הלקוח לא יכול להראות שהוא עמד בכל החובות שלו לפי החוק הזה והוא באמת קיים אותם, אז גם הוא ייכנס ביחד אפילו במקום הקבלן, ויהיה חייב לשלם את הכספים האלה לאותו עובד, ולפעמים זה יכולים להיות גם הרבה עובדים, ובגלל שמדובר בתחום שהוא מאוד בעייתי, אז יכולה גם החברה להיסגר, ואז יכולים לפנות ישירות לאותו מזמין שירות. כן? זה עד כדי כך. אז זה גם ברמה הזאת, וגם קנסות ועיצומים, שהם עיצומים במאות ואלפים, ויכולים להסתבך בזה כתוצאה מאי עמידה בדרישות החוק. זה עד כדי כך חשוב. רק שנייה. אוקיי. אז על זה נדבר יותר בפירוט בהבא, אבל חשוב מאוד להבין כי זה מאוד מאוד משמעותי. בנוסף, יש סעיף שאומר שלא מספיק שפירטנו והגענו להסכמה אותה, זה יכול להיות דוגמה מצב, גם אם לא פירטנו משהו וגם אם הקבלן לא אמר לנו שיש איזשהו רכיב שמגיע לעובד וזה לא נכלל במסגרת החישוב, או שהחישוב הוא לא נכון, עדיין המזמין שירות, הלקוח, יצטרך לשלם בעצם בפועל סכום שהוא גבוה יותר בעצם מהעלות האמיתית של העובד, אוקיי? אז זה צריך ממש להבין, כי המטרה של כל החוק לא יכול להיווצר מצב שאותו קבלן שמספק לנו את השירות עם העובדים שלו, לא ירוויח מזה, שהוא יהיה בהפסד לעובדים, כי כך הוא לא יוכל לשלם להם את השכר וכל הזכויות, שזאת המטרה. לא רק שהוא ירוויח, כמובן, אלא קודם כל, המטרה הסעיף הזה לא נגמר, זה סעיף ארוך. ועוד פעם, זה דן פה על כל הרכיבים האלה, ושזה צריך לכלול גם את כל מה שמגיע לפי צו הרחבה, ואם זה מעודכן אחר כך, זה לא איזשהו פיקס פרייס. אם יש עדכון במדד, אם יש עדכון באיזשהו גובה מאחד הרכיבים, גם זה מתעדכן. גם אם אנחנו לא מעדכנים את זה בחוזה, כי אני יודעת שיש הרבה מכרזים. לדוגמה, זה משהו שהיה מאוד נהוג. לא מעדכנים מחיר, לא משנה מה משתנה, אין עדכון. אין עדכון. למחיר במקרה הזה בא המחוקק וקובע בצורה מפורשת, שגם אם לא כתוב וגם אם כתוב, זה בעצם סעיף שהוא אומר, ברגע שיש עדכון של אחד הרכיבים הכתובים בתוך אותו נספח פירוט רכיבים, מתעדכן אוטומטית מתוקף החוק. בעבר היו הרבה ויכוחים על הרקע הזה, והיום זה נפתר בסעיף כזה. והתקנות האלה, רק שתראו את התקנות, אנחנו רק נסתכל עליהן, נציץ עליהן, כי זה באמת חשוב לראות אותן, להבין את הרמה של הפירוט, את הרמה של הפירוט שקיים, וכשאני פעם ראשונה ראיתי את התקנות, שאלתי את עצמי ולהייתי לא לבד, עם רואה חשבון, מדובר פה בחוזה שכשהוא נערך, הוא לא יכול להיערך רק עם עורך דין או רואה חשבון לצורך העניין, כי יש לנו פה, זה קופץ לי, סליחה, הנה, יש פה בעצם, החוזה הזה צריך להתייחס אליו בכמה רמות. רמה אחת כמובן הבדיקות המשפטיות. רמה שנייה, כל החישובים והתחשיבים שלוקחים הכל בחשבון, וזה באמת לפי התקנות. ואז יוצא שיח מאוד עמוק, בין הרואי חשבון, חשבי שכר, עורכי הדין וכל מי שצריך ליישם את זה אחר כך בפועל, גם בשוטף, גם בהתחשבנות של ערך שעה ואיך מחשבים את זה. וזה המקור של זה, כי יש לנו פה את החוקים שמפנים לתקנות, ויש לנו את החישובים שכבר עשו אותם, אבל לשים לב רק לשמירה, אבטחה וניקיון, צריך גם לראות בוחרים את הדברים הנכונים, רואים שזה שעת עבודה, בסיס, תורם מסעדה, כולל רכיבים מסוימים, כמובן שאם שכר היסוד הוא יותר ממינימום, אז גם זה צריך להשתכלל, ואז החישובים משתנים. ככה זה נראה הסכם, זה צריך להיות נספח כזה, שהוא מפרט כמה ממש ברמת השני, הכל נכלל בחשבון, ושממש עשו את כל המתמטיקה המורכבת הזאת, וזה חייב להיות מפורט, זה מה שבעצם אומר סעיף 28. יש פה תוספת כזאת, כן לתקנות חשוב לדבר עליה, כי השאלה, ונעמיק בזה אחרי זה, אנחנו לא נעמיק בזה היום, אבל השאלה האם
אני צריכה גם לשלם בנוסף חופשה, מה בעצם יכול לחול עוד בנוסף שלא מפורט לי בהסכם, אז יכול לחול, יש רכיבים מסוימים שאנחנו יכולים להגיד, אנחנו כוללים הכל, לדוגמה, אם אנחנו רואים פה, אז יש לנו ימי בחירות, דמי מחלה, דמי חגים, דמי חופשה, חופשה זה נכלל כבר, סליחה, חופשה זה נכלל כבר, אבל זה דברים נוספים שאולי יקרו, אולי לא יקרו, אוקיי? לדוגמה, נכון שמגיע לעובד 18 ימים בשנה, או אם זה עובדים של ניקיון 24 ימים בשנה, מגיע לו דמי מחלה, אבל אם העובד לא חלה, אז בעצם לא שולם לו הרכיב הזה, ואם הוא עבר את ה-90 יום, יש גם, יכול להיות שגם כבר לא מצטבר לו, כבר לא נצברים לו אותם ימים, ואז לא יגיע לו, ופה בהסכם קובעים ומחליטים איזה סוג של התחשבנות בוחרים. האם זאת התחשבנות שהיא כוללת ואיזה רכיבים היא כוללת, או האם זו התחשבנות שמתחשבנים כל חודש או לפחות פעם ברבעון, וגם כן את הסעיף הזה אנחנו רואים בתקנות, נותנים לנו ממש הנחיות איך להתחשבן, תכף נגיע לזה. ואז בוחרים בעצם לכלול או לא לכלול. ואם כוללים, אז לא יחול תשלום נוסף, ואם לא כוללים, אז כן יחול תשלום נוסף וחייבים להתחשבן. יש רכיבים מסוימים שאפשר לכלול, ויש רכיבים שאי אפשר לכלול אותם בכלל, כי הם רכיבים כל כך משתנים, שלא כוללים אותם כדבר שבשגרה. אוקיי, אז לדוגמה, יום בחירות עם זיכרון, אז פשוט אחרי זה משלמים אותם, ומשלמים אותם בנוסף, גם אם חלקם אפשר עוד פעם לכלול וחלקם לא, וחלקם משלמים אותם בנוסף, ברגע שהקבלן נדרש לשלם. בסדר רגע. נפתח עוד פעם את המצגת, נעבור על עוד כמה נקודות במצגת, אז יצרנו כאן באיסור התניה, ועברנו לתנאים בהסכם שזה סופר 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 חשוב. דיברנו על השעת עבודה, דיברנו על התוספות וכל התקנות והפירוטים, וגם כן בדיקות שכר תקופתיות. בדיקות שכר תקופתיות גם כן סופר חשובות, ומה שקובע סעיף 27, שמזמין שירות, שיסתמך בתום לב, זה בעצם הגנה שניתנת למזמין שירות, אפשר לא לעשות בדיקות תקופתיות, אבל אז לא תהיה שום הגנה, ואז האחריות של המזמין שירות היא ישירה, מלאה ומוחלטת כמו של הקבלן. על מה אני מדברת? אני מדברת על מקרה שהקבלן לא מקיים את החובות שלו, לא משלם שכר, או שעושה כל מיני הפרות, ואחרי זה מתגלה, ואם לא יהיו בדיקות שכר, אז האחריות היא בדיוק כמו שהיא אחריות של אותו קבלן. אוקיי? כמו מעסיק. אז בעצם לא עשינו כלום בזה ששילמנו יותר לאותו קבלן, יכולנו כבר להעסיק ישירות את אותם האנשים. אז הבדיקות השכר התקופתיות, הן נותנות הגנה, גם הן נותנות הגנה רק למזמין שירות, למישהו מעסיק, הן לא נותנות הגנה כזאת, וההגנה שהן נותנות, כמובן צריך לדעת ולהבין שאחד, זה בדיקות תקופתיות, וצריך בהסכמים עם אותו קבלן, כן צריך להכניס את הסעיף הזה, אפשר אפילו לנהל משא ומתן מי ישלם על זה, אבל כאן צריך להבין נקודה מאוד חשובה, וזה שבדיקות שכר תקופתיות כדי שהן ייתנו את ההגנה, מעבר לזה שהן צריכות להיות כמובן מבוצעות על ידי בודק שכר מוסמך של משרד העבודה, שיש לו רישיון, גם כאן חשוב לבדוק שזה רישיון ושהוא בתוקף, והדבר שחשוב, בעצם המטרה שלו, זה לצורך עריכת בדיקות תקופתיות ולבדוק את ההתאמה, וחשוב להכיר שזה לא יכול להיות עובד שהוא עובד של הבודק שכר עצמו. הוא חייב להיות מישהו שהוא חיצוני לקבלן ולמזמין שירות. זאת אומרת, זה צריך להיות מישהו חיצוני שהוא עורך את הבדיקה עבור מזמין השירות ובודק את הקבלן.
זה לא יכול להיות עובד של קבלן, זה לא יכול להיות בודק שכר שעובד אצל הקבלן, וזה גם לא יכול להיות בודק שכר שעובד אצל מזמין שירות, זה חייב להיות מישהו חיצוני, בלתי תלוי, ולתת את האישור הזה כאישור בלתי תלוי, זה בעצם החשיבות של זה. אני יודעת שיש הרבה חוסר ודאות לגבי, גם דיברתי על זה בהרחבה, בגלל זה אנחנו לא נרחיב, רק בגדול, יש כל מיני סברות, כל כמה זמן צריך לעשות, אז יש איזושהי טיוטת תקנות שהיא לא מחייבת לפי החוק, גם לא מחייבת את משרד העבודה, זה פעם בחצי שנה, ומישהו חדש, אם כן הייתה הפרה או אין הפרה. מה שחשוב לדעת ולהבין במקרים האלה, זה שההתנהלות השוטפת צריכה להיות עם אצבע על הדופק, מאוד מאוד חשוב. למה? כי גם המחוקק, גם בתי הדין, אם אנחנו לא נותנים לא לנו כמזמיני שירות, ויש על זה פסיקה, ולא, בטח ובטח לא לקבלנים, לעשות כאילו לא ראינו. יש חובה של פיקוח וחובה מניעה ולעשות כל דבר, הנה, יש את זה בחוק ונראה את זה ביחד, כל דבר שהוא סביר, לפעמים גם מעבר לזה, כדי לקיים את החוק, ולא רק לקיים את החוק, אלא בעיקר כדי למנוע הפרה של זכויות, וזה סעיף 26 או 27, תכף נראה אותו, שהוא בעצם מדבר על החובות הנוספות מעבר להסכם, ומטבע הדברים גם צריך לכלול אותם בהסכם, כדי שנוכל לקיים אותם, וזה חובת הפיקוח. אני רוצה רגע להראות את סעיף 14, שזה סעיף על מנכ"ל רגיל. יש לנו פה אחריות מנכ"ל של תאגיד, של כל תאגיד שהוא מעסיק, אז יש לו אחריות לפקח ולמנוע ולעשות את כל הדברים האלה, יש לו ממש אחריות בחוק, החוק מחייב אותו, ואם יש הפרה של החוק, עכשיו זה מנכ"ל נניח של אותו קבלן. בנוסף, יש גם למזמיני שירות, שזה סעיפים שהם כבר סעיפים שונים, וגם הטלת עיצומים בנפרד. החוק מתייחס אחד למעסיק עצמו, ושתיים, גם למזמין שירות באופן נפרד, כדי שלא יהיה בלבול, כדי שיהיה בוודאות ברור שהמזמין שירות יש לו את האחריות הזאת. זה בעצם מה שחשוב מבחינת הנה. 25. סעיף 25, כל הפרק ג', אחריות אזרחית של מזמין שירות, אחרי זה יש גם אחריות פלילית של מזמין שירות, וזה בעצם החוק קובע, זה לא פסיקה, זה לא איזושהי יצירה שהיא אולי כן, אולי לא, אולי פרשנות, חוק הגברת האכיפה קובע את האחריות הזאת, ישירות כלפי העובדים של הקבלן, על זה אנחנו מדברים, ובנוסף הוא צריך, עוד פעם, לפי זה, תוספת השלישית, אוקיי, ואני מברברת לעצמי, אני לא עושה את זה יותר, סליחה. השירות ניתן, אוקיי, נמסרה הודעה, זה האחריות, נפלא. תקראו אחר כך אם אתם ממש רוצים. נקיטת אמצעים בידי מזמין שירות. אז מה זה בעצם אותם נקיטת אמצעים? מה נדרש מהמזמין שירות לעשות כדי לפקח על קיום ותשלום הזכויות? מה שנדרש ממנו לעשות, קודם כל, לנקוט אמצעים סבירים. אף אחד מאיתנו כמובן לא יודע מה זה סביר, מה זה לא סביר, אבל אנחנו מניחים שברגע שהחוק נותן לנו רשימה של דברים שאנחנו יכולים לעשות וצריכים לעשות, אז זה סביר. בנוסף, זה סביר אם אנחנו רואים או חושדים או מעסיק סביר, שזה תמיד הבעיה עם הסביר, כי זה מתפרש רק אחר כך בדיעבד בבית משפט, ואנחנו כולנו יודעים איך אנחנו נכנסים לבית משפט ולא יודעים איך יוצאים משם. אז בגלל זה, אם מישהי או מישהו מכם רואה בהתנהלות השוטפת ומתחיל להתעורר חשד שהתנאים של העובדים לא משולמים, או שאותו קבלן שירות לא מקיים את מה שצריך לקיים, לא להתעלם מהחשד הזה, לדעת שיש לכם אחריות לפעול לפי החשד הזה, ולוודא שהכל מתקיים, גם אם זה לא במסגרת אותן בדיקות שהייתם צריכים לעשות ועשיתם, וזה כבר לא תקופתי, אבל התעוררה שאלה, לבדוק אותה.
כי זה מה שהחוק מחייב. בנוסף, צריך כדי למנוע את ההפרות האלה, כל מזמין שירות, כל השאלות אחר כך או לרשום בצ'אט או לרשום לעצמכם, ועוד רבע שעה אנחנו מסיימים את החלק של ההרצאה ונענה על השאלות. אלה הם ממש לא שומעים אותי, אבל אני מניחה ש... אוקיי, אז במסגרת נקיטת אותם אמצעים סבירים, נדרש כל מזמין שירות לקבוע דרך יעילה במקום העבודה למסירת הודעה, איזה הודעה? של עובדים שרוצים להתלונן, שמשהו לא שולם להם, אוקיי? יכול להיות שיש עובדים שמנקים, אבל הם יודעים, באים מתלוננים לקבלן, מגיעים לעבודה, אולי אפילו לא מספרים לכם, לכם, למזמיני שירות, במקומות שהם נמצאים, אז החובה עלינו, עליכם כמזמיני שירות, כמי שמתקשר עם הקבלן, חוץ ממה שקורה בהסכם עם הקבלן, זה לקבוע בהסכם, וגם כן, לקבוע אצלכם בעסק, איך מיידעים את אותם עובדים בפועל, שהם יודעים שאם הם לא מקבלים איזשהם זכויות או מפרים להם זכויות, הם מתלוננים לכם. מה האפשרויות הקיימות בזה? אחד, אפשר לחייב, לדרוש מהקבלן להכניס הודעה בתוך תלוש השכר, אני רואה לא מעט כאלה, אבל זה לא תמיד מספיק, כי הקבלן יכול לא להעביר לעובדים את התלושים, גם זה קורה, אז לתלות מודעה להחתים את אותם עובדים שהם מודעים, שהם יכולים לפנות גם אליכם, ולאן לפנות, אם זה בטלפון, אם זה לגשת לחדר כזה או כזה, ולמי למצוא את התלונה הזאת בעצם, שאותו קבלן לא לא מקיים את הזכויות שלהם. ואז לא מספיק שקיבלתם את התלונה ועשיתם את כל זה, צריך כמובן לברר את התלונה הזאת, אנחנו מפעילים מוקדים כאלה של קבלת תלונות, כי צריך לנהל את זה, ואם כל זה טופל, צריך גם לפנות לקבלן, כמובן, לקבל את העמדה שלו, לוודא אם הוא שילם או לא שילם, לוודא שהוא שילם במקרה שהייתה הפרה, או אם לא, לבטל איתו את ההסכם. זאת אומרת שסעיף נוסף שחייב להיות בהסכם, זה אם יש בטוחות לדוגמה, מה התנאים שפודים את הבטוחות, כי החוק אומר בסעיף אחר, אני רואה שזה לא פה, אבל בסעיף אחר החוק אומר שככל שיש הפרה ואותו קבלן לא ביטל, לא תיקן את ההפרה, אז יש חובה לבטל את ההסכם ולחלט את הערבויות. הדברים האלה צריכים להיות מנוסחים באותם הסכמים שחותמים עם קבלנים, להחליט אם יש ערבויות, אין ערבויות, מה גובה הערבויות, כשלוקחים בחשבון שאתם כמזמיני שירות יכולים למצוא את עצמכם משלמים פעמיים, פעם אחת לקבלן על פי ההסכם, ופעם שנייה אם הוא לא שילם לעובדים, אז ישירות לעובדים. אני יודעת שכל הרשויות עיריות מאוד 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 בלחץ מזה, כי יצאו כמה פסיקות שממש חייבו אותם לשלם, אז אין דבר כזה, הם בודקים הכל, וגם בסיום כל הסכם עם קבלן כזה, לפני שהם מעבירים לו אולי את התשלום האחרון, או לפני שהם מסיימים את ההתחשבנות איתו, הרבה פעמים הם עורכים ממש בדיקה, שאכן הכל שולם לעובדים. אחרי זה, כשיסתיים ההסכם, בסיום ההסכם זה יכול להיות כבר לא רלוונטי. אז סעיף כזה, בסיום ההסכם ובכלל, איך מסיימים, מקבל פתאום תנאים נוספים שמחויבים להיכנס מתוקף החוק. גם בתביעה, עובד שתובע, יכול לתבוע פשוט גם את המזמין שירות, ואם לא יתקיימו הבדיקות, ואם לא יתקיימו כל התנאים שדיברתי עליהם לפני כן, הוא יכול פשוט לקבל ישירות את התשלום מהמזמין שירות, ולא מהקבלן. תנאים בחוזה ראינו, דיברנו, ושוב, קיימים בתנאים מפורטים, עלות שכר, מזמין שירות משלם בפועל, זה בעצם הפוך, דיברנו לעשות את זה הפוך, כדי שיהיה ברור שמה צריך להתקיים. ואחריות פלילית של מזמין שירות, הנה ככה זה נראה, אחריות פלילית. מתי? אם המזמין שירות לא עשה את ההסכם, לא רק שהוא לא חתם איתו, הוא לא חתם איתו באותם תנאים שחסרים שם את כל התנאים האלה של סעיף 28 שעליו עברנו לפני כן. אם לא נחרט, אם אין הסכם בכתב, או אם חסרים שם פרטים, זו בעצם הפרה שעבירה פלילית, וגם המזמין שירות יש אחראי, ובסעיף ג' גם מנהל כללי של תאגיד חייב לפקח ולעשות כל שניתן. עכשיו, כל שניתן זה שונה מכל דבר סביר,
ולמה זה שונה? אני קצת כזה עושה לכם, אני רואה שכבר יש לנו קצת זמן, אז למה זה שונה? זה שונה כי אם בכל דבר סביר, אני יכולה לעשות כשזה לא הכל בשליטה שלי. שלא הכל בשליטה שלי, לדוגמה, יש לי את הקבלן באמצע, ואני צריכה לעשות כל דבר סביר שאני יכולה, כדי לוודא שהוא משלם, שאותו קבלן משלם לעובדים. לעומת זאת, ברגע שההסכם, האם להתקשר בהסכם עם קבלן כזה או אחר, ומה התנאים שיהיו בהסכם, ולוודא שכל זה מתקיים על פי חוק, זה לא דבר שהוא תלוי במישהו אחר. אוקיי? זה דבר שהוא תלוי אך ורק במזמין שירות, בחברה המתקשרת, ובגלל זה אפשר לראות שבמנהל הכללי של תאגיד, זה חייב לפקח ולעשות כל שניתן. כל שניתן, אתם בטח לא יודעים, אבל אני יכולה להגיד לכם שמבחינה משפטית, זה חובה מאוד מאוד מוגברת. מאוד מוגברת, כל שניתן, ולכן טענה כמו לא ידעתי, לא ראיתי, עורך דין טעה, מזכירה לא בדקה, לא תתקבל במקרים כאלה, וחייבים לפקח שבאמת התהליך הזה. למה זה קורה? למה בעצם מנהל כללי? כי הרבה פעמים לא כל המנכ"לים, בטח לא בעסקים הגדולים, יש להם גם נגיעה ישירה לזה, אבל כן, יש להם אחריות למנות מומחה שיטפל בזה, כדי שהם יהיו רגועים, שמי שצריך בדק, ושהוא יכול להתחייב שההסכם הזה תקין, אחרת האחריות היא של המנכ"ל, אוקיי, בקנס, ונעברה עבירה לפי סעיף קטן ב', חזקה שהמנהל בעצם הפר את החובה שלו. זאת אומרת שאמרו לנו פעם אחת של לעשות כל מה שצריך לעשות בשביל לפקח, ופעם שנייה, כמו שאמרתי, הרי זה היה בשליטה הישירה של אותו ארגון, ואם זה לא בוצע, אז חזקה זה הנקודת מוצא שיש פה, שאותו מנכ"ל בעצם לא עשה את העבודה שלו ולא מילא אחרי חובת הפיקוח שלו, וזה לא נגמר כאן. יש לנו פה הסבר מה זה גם אחריות פלילית, לשים לב, זה לא אחריות פלילית של כל מנכ"ל, זה אחריות פלילית של מנהל כללי של תאגיד שהוא מזמין שירות, זאת אומרת, קניון, חברה שמפעילה את הקניון, מתקשרת בחוזה למאבטחים וניקיון עם קבלן כוח אדם, או אפילו יש לו חברת ניהול, כל זה, והאחריות היא על המנהל, לא של הקבלן, האחריות היא על המנהל, על המנכ"ל של הקניון, של החברה שמפעילה את הקניון. עכשיו, לשנייה רגע, המנכ"ל אחראי לתשלום זכויות, רגע, איך זה עובד בפועל? אחראי אישית, באחריות אישית, לתשלום זכויות של המנקה של המאבטח. אוקיי? זה בעצם המשמעות של זה. זה מה שזה אומר, וזאת המטרה של זה. כדי שהמנכ"ל יוודא שאחד, ההסכמים נכרתים כמו שצריך, קיימים שם הכל, וחוץ מזה, גם שהכל מתקיים. איך? בדיקות שכר, דיברנו לפני, נדבר אחרי. זה בעצם הכלי שנותן המחוקק. ואחריות פלילית של מזמין שירות. מזמין שירות זה החברה עצמה. זאת החברה של הקניון. אז יש פה אחריות פלילית, אחריות אזרחית, יש פה גם עיצומים כספיים, תכף נראה שגם ארוך, רשימה ארוכה. יש את זה כנראה בסעיפים אחרים, שגם נראה שברגע שהקבלן מפר ומגיעה אכיפה, נניח הייתה תלונה, אז יש פה גם את האחריות. אז אם נסכם את כל הנושא של תנאים בחוזה מול קבלן, אני כן רגע אפתח את המצגת שזה יהיה לנו הנקודות מול העיניים שוב פעם. לוודא שפספסתי שום דבר, נהדר. אני כן יודעת על מה אני עוד רציתי לדבר, וזה הסעיף בתקנות שמדבר על התחשבנות. זה כן חשוב לפני שאנחנו מסכמים. ואנחנו נדבר על זה בהרחבה, גם בהרצאה הבאה בנושא הזה, אבל זה משהו שהוא חשוב, כי הרבה שאלות עולות לגבי זה, וזה מצריך בעצם שיחה מלאה בדיוק על הסעיפים האלה. וזה בעצם סעיף 7, רגע, שנייה, סעיף, לא זה השם, אוקיי. אז יש לנו את החישוב, רכיבים, ותק כמובן צריך לקחת בחשבון, גם על זה נדבר בפעם הבאה.
ככה, תקנה 7 אומרת לנו קודם כל מדברים על כן אירוע מזכה, לא אירוע מזכה, כל מיני דברים. ואז אומרים שצריך לעשות התחשבנות. אתם יכולים, אני לא מקריאה בכוונה, כי זה פשוט מפנה ממקום למקום למקום למקום, זה מקסים הסעיף הזה, אבל כתבו אותו מילה במילה שהוא יעמוד במה שהוא צריך לקיים, אבל המשמעות הפשוטה שלו זה שאתם יכולים לקבוע, אתם יכולים לקבוע מה כלול בשעתי הזה ומה לא כלול. וחלק אפשר לכלול, וחלק אי אפשר לכלול. וגם אם כללתם או לא כללתם, צריכים לעשות התחשבנות חודשית, אבל לפחות פעם ברבעון, ולוודא אם יש תשלומים נוספים שצריך לשלם לקבלן. גם אם נחתם הסכם שהוא כולל הכל, עדיין צריך לבדוק שאין רכיבים נוספים שזכאי להם העובד, ואם כן, אז צריך להתחשבן. ואי אפשר לעשות את זה פעם בשנה, זה התחשבנות אחת לפחות לרבעון. זאת אומרת שזה כל 3 חודשים לפחות מתחשבנים על ההפרשים בין סכומים ששולמו ובין הסכומים שמגיעים בפועל. אוקיי? אז זאת המשמעות, וגם כמובן כי משתנה בהתאם לוותק, יש שינויים שונים שאנחנו נדבר עליהם בפעם הבאה. ועכשיו אנחנו נסכם. מערכות השכר המופלא. נעבור על כל הנקודות שצריך לכלול בהסכם, ונעבור לשאלות. נצא לפה. אוקיי. אז כמו שאמרנו, חייב להיות רישיון קבלן בתוקף, חייבים לבדוק שהרישיון קבלן בתוקף, חייבים לבדוק את זה גם מול הקבלן וגם מול אתר של משרד העבודה, שיש שם רשימה שהיא מתעדכנת בזמן אמת על קבלני כוח אדם, בעלי רישיון או כאלה שהרישיון שלהם הושהה או בוטל, גם זה קורה, בגלל זה לא מספיק שבדקנו רק בתחילת ההתקשרות, אלא חייבים לבדוק כל פעם, אפילו מי שמטפל בזה, שימו תזכורת ביומן, ראיתם מתי מסתיים הרישיון, תזכורת ביומן, לוודא שחודש הרישיון ולא בוטל. מאוד חשוב, אף אחד לא עושה את זה, אז זה משהו שחייבים לעשות. פשוט להכניס ליומן, זה צריך להיות אחד מהנהלים, ואת הנוהל הזה צריך לקבוע המנכ"ל, ולוודא שמישהו מוודא שזה נאכף, אחרת גם זה לא יקרה, מניסיון כמובן. חוזה בכתב, חייב להיות חוזה בכתב, והתחייבות לתשלום מלוא הזכויות, אי אפשר לעשות שיפוי, אי אפשר להגיד אם עשיתם טעות, אז תפצו אותנו, תשפרו אותנו כמזמין שירות, ההפך, החוק קובע הפוך, אומר צריך להיות סעיף שאומר בצורה מפורטת שהסכום הוא לא סכום סופי, ולמרות הפירוט של פירוט רכיבי שכר יכולים לחול עלויות נוספות, או עדכונים במקרה של שינוי בחוק, כל הדברים האלה, אחד, צריכים להיכנס להסכם, 2, גם אם לא כתובים שם או כתובים שם הפוך, המשמעות של זה שאין להם תוקף, אבל המשמעות החמורה יותר של זה, זה שאם זה נעשה, אם לדוגמה בכל הסכם אחר, אין משמעות, אפשר לרשום מה שרוצים ומקסימום, מקסימום לא יאכפו את זה, או מקסימום זה לא יתקיים, בהסכם כזה, ברגע שההסכם כתוב בניגוד לחוק, מדובר בהפרה שהיא עבירה פלילית של המנכ"ל. אז האחריות פה היא מאוד מאוד גבוהה לניסוח של אותם סעיפים. אולי מזה הייתי צריכה להתחיל, אבל זה עד כדי כך חשוב. בנוסף, צריך להיות מספר של פירוט עלויות נוספות ורווח, של רכיבי השכר, של עלות השעה ורווח, וזה צריך להיות עוד פעם בנוסח, לפי התקנות שנדבר יותר בפירוט בהרצאה הבאה. בנוסף, יש חובה על מזמין השירות בכל דרך למנוע הפרות בפועל של זכויות עובדים, ואחד מהדרכים לעשות את זה והחובות שרשומות בחוק, זה לפרסם לעובדים, גם במסגרת ההסכם, לקבוע דרך
שזה מפורסם לעובדים, וגם מעשית לפסר לעובדים של אותו קבלן, מה הדרך להגיש על הקבלן תלונות במקרה של חשד להפרת זכויות, ואז גם לטפל בזה כמו שצריך מול הקבלן, ובמקרה שהקבלן לא מתקן, גם לבטל את ההסכם. גם זה סעיף שצריך להיות אה, כתוב באותו הסכם, שזה יבוטל, ואם יש ערבויות, אז גם זאת סיבה לביטול ערבויות, לא ביטול, סליחה, לפירעון, לממש את הערבויות בעצם. והבדיקות שכר תקופתיות, כאמור, נותן הגנה מאוד גדולה וגם דרך מאוד אפקטיבית לבדוק, ובשנים האחרונות אנחנו רואים כמה זה נכנס חזק, גם מצד כל הרשויות, שהאחריות שם יותר ויותר, וגם ברמה של כל העסקים הפרטיים, פשוט כי אין ברירה. אז זאת החובה, והחובה חלה על כל המעסיקים, על כל מזמיני השירות, אולי זה משהו לא הסברת, שאני חושבת על זה, אני הבנתי שהסברתי מי בעצם העובדים והקבלנים, אבל אולי לא הייתי מספיק ברורה מי הם המעסיקים. אז קודם כל, החוק חל על כל המזמיני שירות, מכל תחום, זאת אומרת שזה כל העסקים למיניהם, כשמתקשרים בהסכם עם קבלן שמספק להם שירותי ניקיון, שמירה, אבטחה או הסעדה, שזה קטר במקום העבודה לעובדים של מקום העבודה. ואני חושבת שסיימתי לכאן, אפילו עמדתי בזמנים, ואפשר לעבור לשאלות. תודה רבה על ההקשבה. שומעים אותי? אני רואה יש פה שליה ליה אוחנה ששאלה. מרימה יד, נכון. כן, כן, אז אם ליה, אם תוכלי לפתוח את המצלמה, ואז אפשר לענות. כן, אני מסתכלת, יש פה שאלות, אז אם אף אחד בינתיים אפשר לא שאלה? עולה. כן, אפשר שאלה, אורן. כן, אורן. אם מזמין השירות נותן לי את הנתונים לגבי ההשלמות האלה רק פעם בשנה, כי זה חישובים מורכבים וכל זה, הוא מעביר לי מבחינתו את הנתונים. אז שניכם בהפרה. זה בדיוק מה שזה קובע. זה פשוט קובע זה שזה חייב להיות, זה לא, ואתה גם לא יכול להאשים אותו, כי יש לך את הסעיף של האי שיפוי, אין לך מה לעשות עם זה, אתה חייב, זה יכול, זה קודם כל צריך להיות כתוב, וצריך להיות מוסכם ביניכם. חלילה שלא יהיה מוסכם שזה פעם בשנה, כי זה מורכב. אני מנסה לחשוב, אתה יודע, אם זה קורה, והוא נניח לא עשה, ולא ידעת, יכול להיות, זה צריך להיות ככלל, כן. הוא מה זאת אומרת? מבחינתו נותן לי פעם, הוא משלם לעובדים הכל בסדר, ההתחשבנות בינינו מעדיפים פעם בשנה בגלל המורכבות של זה, זה הקטע. אז אתם לא יכולים לקבוע את זה בהסכם, ובהסכם חייב להיות כתוב שזה פעם ברבעון. זה החוק. זה החוק, אז לפחות לא לכתוב בהסכם משהו שהוא בניגוד, ואז כדי שאתה תהיה מוגן, משהו שהייתי אולי מייעצת, אבל אני אומרת תתייעצו, ואני מניחה שיש לכם גם ייעוץ משפטי, שהוא ייתן לזה מענה ופתרון, לוודא שאתם לא בהפרה. כי החוק מחייב פעם ברבעון. במודע לקבוע את זה פעם בשנה, זה לא תקין. טוב, תודה. בבקשה. יש לי שאלה. כן. היי. היי, אנחנו זויה. קיבלנו מכתב, זויה, כן, מבית חולים שמיר. קיבלנו מכתב מחברת השמירה, שבגלל העלאת שכר מינימום, אז גם הערך של קרן השתלמות עכשיו עולה, ובגלל זה הם נכון. דורשים מאיתנו יותר תשלומים. השאלה היא, איך אנחנו יכולים לבדוק את המספרים שהם רושמים לנו, כמה עולה הערך של ההבראה, איך אנחנו בודקים את כל מה שהם מחייבים אותנו באופן כללי. מה התפקיד שלך עכשיו? אני תקציבאית, יש לנו פה מנהלת חשבונות שמטפלת בחשבונות שלהם, ולפעמים אנחנו מקבלים מהם כל מיני קבצי אקסל, של איך הם מחשבים את הסוציאליות, איך הם משלמים את הקרן השתלמות, מחלה והכל. אבל אני לא יודעת אם המספרים שהם רושמים נכונים. תראה, ראית את הטבלאות שהראיתי עם כל מיני נוסחאות כאלה? לא כל כך רואים את זה מהטלפון, אבל... נכון, זה בסדר, זה בסדר, גם אם היית רואה את זה, זה פשוט מלא נוסחאות, אנחנו נדבר בדיוק על זה, אגב, בהרצאה הבאה, וזה מבוסס על חוק, זה פשוט הכל מבוסס על חוק.
ועכשיו זה גם יותר קשה, כי נכון, זה יתעדכן, אבל הנוסחה היא לא לפי המספרים, אז צריך להכניס לתוך הנוסחה, זה ממש מתמטי וחשבונאי. יופי. וזה לא פשוט, כי זה גם מבוסס גם עם סעיפי חוק כאלה ואחרים. זה לא פשוט, זה עבודה שהיא לא פשוטה, לא סתם את לא יודעת איך לעשות את זה, אבל אבל יש צריך איזשהו לבדוק את זה. מחשבון כזה שאנחנו יכולים להיכנס אליו איפשהו ולבדוק פשוט? יש מחשבון של עלות שעה, אבל גם עליו אי אפשר להתבסס, כי הוא לא תמיד מעודכן, זה של משרד העבודה. אפשר לחפש את זה, מחשבון חישוב ערך שעה, שנייה אני אראה לכם. אבל גם צריך להיזהר את זה, כי גם הוא לא תמיד מעודכן, וגם יש שם הרבה אפשרויות. ושאלה איך לבדוק, או ללמוד לעשות את זה, או לפנות למי שמתמחה בזה, מישהו ממש מבין ויודע להתחייב לך שהוא יודע לבדוק את זה בוודאות, ולא בערך. כן. כי לא כולם יודעים לעשות את זה ממש. מחשבון ערך שעת עובד אז אנחנו קבלן, שנייה. נקבל למעשה את כל מה שהעברת בהרצאה במייל, ואז נוכל לראות מה המקור של הדברים, ואולי להתחקות כן, אחרי זה מה שהם. נכון. זה נכון, אוקיי. ואפשר גם לפנות לאוטוריטה, הרי הם עושים את כל הזום, אנחנו מעבירים גם כדי שתפנו למחלקה המקצועית של אוטוריטה להתייעץ בשאלות בדיוק שעולות מה, מההרצאות האלה, וגם אנחנו גם עושים הדרכות מטעם אוטוריטה, ובדיקות אם צריך, ויכולים ממש לעשות לכם בדיקה, ופשוט לפנות לאוטוריטה, למחלקה המקצועית, והם יתאימו את השירות המתאים, וגם יגידו לך כמה מעולה. זה עולה. מעולה, בסדר? יופי, תודה רבה. בדיוק בשביל זה, בשמחה. תודה. רגע, ורציתי להראות לכם את המחשבון הזה, ואני כן מראה אותו, כי הוא קיים. משרד העבודה עושים עבודה, ממש משתדלים להנגיש הכל, אבל עדיין, אני יכולה להגיד לכם שהוא לא תמיד מעודכן, לא תמיד יודעים להשתמש בו, אז זה טוב, אבל זה לא פותר מלקחת אנשי מקצוע. נקרא מחשבון לחישוב בממשלת ישראל, ערך שעת עבודה של עובדים בענף שמירה, ניקיון והסעדה. וככה זה נראה, אוקיי? ואז נכנסים למחשבון, כמובן שאין שום אחריות ממה שיוצא שם, אי אפשר להגיד הסתמכתי על המחשבון, בבקשה יש פה תדפיס וכן הלאה, חייבים לוודא שכל זה תקין. וכאן בוחרים תחום, אז תחום של העובד, כמובן לא של העסק, בודק נניח, או יש פה משהו כזה, מחשבון שלם שנראה ככה. שנת ותק, שינוי מוותק לוותק, זה לא פשוט הנושא הזה. מספר ימי עבודה בשבוע, אם זה 5 ימים, נדבר על כל זה בעצם בפעם הבאה. כן, אני גם אשמח אם מישהו, אם אין שאלות, אז תעלו, אולי תגידו מה חדש למדתם, מה לא ידעתם שלא ידעתם, או מה כן ידעתם ואתם חושבים אחרת. יש לי יש שאלה, לך אני שאלה. אשמח לשאול. כן, בטח, טליה, את כבר עלית. רציתי לשאול, האם הצדדים יכולים להחליט ביניהם שהם כוללים בתוך ערך שעת עבודה רכיב שהוא לא נכלל בשיטות חישוב, כלומר למשל על יום נישואים, להכליל את זה קבוע. כן, כאילו, את יכולה, את פשוט משלמת ביתר. כן, כי זה צריך גם לא לבדוק את זה, את אחת משלמת השיטות. ביתר. כן, אבל תראי, את גם כשאת משלמת, תביני איפה הבעייתיות של זה, זה יכול להיות שאת לא תשלמי מספיק, אם החוק אומר זה, ואז צריך לבדוק אם שילמת מספיק או לא שילמת מספיק, ואז עדיין צריך לעשות התחשבנות. הבנתי. אוקיי. כן, אז להקפיד לפי החוק, הם חשבו על זה הרבה זמן, הרבה ועדות בכנסת עברו עם כל המשאים ומתנים ממש על הקטנות האלה. יש שם גם נושא של שעות נוספות שנדבר בשבוע הבא, שעות נוספות לדוגמה, יש שאלה האם זה שעות רגילות, או שזה שעות שצריך להעמיס עליהן 25% או 50, וזה לא חד משמעי, אפשר לקבוע כל מיני. למה? כי על שעות רגילות לא תמיד משלמים את כל הרכיבים של הפנסיה, לדוגמה, פיצויים. כן. יש כל מיני. יש כן. לי שאלה. כן. כן, האם- מי? כן. אייל. כן, אמילי. מי שעולה לא, ראשון. לא, אמילי, אני, שולי, אוקיי. שולי, האם כתוב יש לך אמילי. האם, כן, אני לא יודעת למה את זה. האם יש אצלכם נוסח של חוזה, הסכם, שכולל את כל סעיפי החוק שאנחנו נהיה מוגנים בהסכם הזה? כמובן יש אצלנו? לרכישה, כן, לא חינם. כן, ברור. אז
קודם כל בוודאי, לפנות לאוטוריטה וכל מיני פניות ונראה איך עושים את זה. תראי, אחד הדברים זה לא רק, את יודעת, עשיתי כל מיני דברים, היה לי איזה פעם מישהו שאל אותי, קנינו איזושהי דירה בהסכם, והצגנו מישהו בקניית דירה, ועשינו לו הסכם מותאם שלו, הוא אמר, אוקיי, הנה, עכשיו יש לי את ההסכם הטוב, אז אני יכולה לקנות עכשיו כל דירה עם ההסכם הזה, את הרי עשית אותו, נכון? אמיתי, סיפור אמיתי. אחד הדברים החשובים זה לעשות התאמות. תקחי את ההסכם, שיש בו את כל הסעיפים, צריך לבדוק איך זה עובד אצלכם, כי יש הבדל בין 5, כאילו צריך להיות שם, זה צריך להיות מותאם, זה לא שטנצי, חלק מזה כמובן, אבל עדיין צריך לעשות התאמות, ואני יכולה להגיד לך מהניסיון שלי, של 15 שנה בדברים האלה, אני יודעת בוודאות, כשאני כותבת את ההסכם, הוא בהתחלה מעולה, כשמתחילים לאורך הדרך לשנות אותו, אני מקבלת הסכם ואני לא מזהה אותו. קצת שינו פה, קצת שינו שם, איבד את כל הכוח ויצר יותר בלגן. אז מאוד להיזהר אם זה לא משנה מאיפה תקחו טמפלייטים. אין דבר כזה, כל הזמן שואלים אותי הסכם סטנדרטי, הסכם סטנדרטי. אם היה הסכם סטנדרטי, אז היו מפרסמים אותו. היו מפרסמים אותו ברשויות. היו פשוט עושים הסכם סטנדרטי. מה אכפת להם? יש אגב הודעה לעובד שהיא סטנדרטית, נכון? יש תפסים שהם סטנדרטיים. משהו סטנדרטי אפשר להוריד אותו, וזה סטנדרטי. משהו לא, הוא מותאם אישית, ואם לא עושים את זה כמו שצריך, אז אפשר למצוא את עצמכם, כותב המחוקק, שזה עבירה פלילית של המנכ"ל, אם ההסכם לא מנוסח בדיוק כמו שהוא צריך להיות מנוסח. אז יותר ברור מזה, אוקיי? יש לי אבל גם כן צריך... שאלה. יש לי כן. גם שאלה, סליחה. התנאים לקיום, זאת אומרת, לעשות את החוזה, זה צריך קבלן שאנחנו עובדים איתו חצי שנה ומעלה, שמעסיק 4 עובדים ואז... לא, זה רק לגבי בדיקות שכר תקופתיות. אין לך מגבלה כזאת לגבי סעיף עריכת הסכם. כל אחד, גם יש לך מנקה שבאה פעם בשבוע, ואת עסק, את חייבת הסכם איתו. הסכם, איך משולם השכר לאותה מנקה. אז אוקיי? הבדיקה גם זה... נעשית רק למי שאני עובדת איתו יותר מחצי שנה ומעסיק 4 עובדים? נכון. אוקיי. כן. עכשיו, זה לא אותם 4 עובדים, זה יכול להיות 4 עובדים שונים, זה גם... צריך לבדוק כל פעם כמה מקרה לגופו, אבל בגדול זה יכול להיות גם רק 4 עובדים, גם מקבלנים שונים. ואז יש לך חובה לעשות, תראי, יכול להיות שיש לך 1 ניקיון, 1 שמירה ו2 מסעדה. עדיין יש לך חובה, כי את כמעסיק יש לך 4 עובדים שהם עובדי קבלן, ואז את צריכה לעשות בדיקת שכר, למרות שכל אחד מהם יש לך פחות מ4. הבנתי. אוקיי, תודה. בשמחה. יש לי שאלה, אייל. כן. ככה, רואים אותי או לא? לא משנה. כן, רואים. יש לנו בבניין חברת ניהול בעצם, שחברת הניהול רוכשת שירותי ניקיון מחברה אחרת עבור השטחים הציבוריים, אוקיי? עכשיו, אנחנו רצינו גם מנקה לקומת המשרדים שלנו, אוקיי? אז לא התקשרתי ישירות עם חברת הניקיון, אלא בעצם במסגרת שירותי הניהול של חברת הניהול, הם מעמידים לי גם מנקה. האם יש עליי את כל האחריות האלה, מה שציין גם כן, כאילו אני מזמין השירות, או שברגע שיש גורם אתה מתווך מזמין באמצע, השירות. ברגע שיש כן, את אתה חברת מזמין. הניהול, שהיא הגורם המתווך בעצם, היא לא חברת ניקיון, חברת הניהול, כן? אז היא מזמין השירות. אז אתה יכול להיות גם מורשם בזה שאתה, לא, אתה מזמין שירות, בוודאי, מישהו מגיע אליך בעסק, אתה זה שרואה את הבן אדם שמגיע אליך, אוקיי? וזה האחריות שלך, וגם של החברת ניהול, וגם של חברת ניקיון. כן, כן. אוקיי, טוב, תודה. אפשר גם שאלה היי, בבקשה? אנה, בוקר אפשר טוב, שאלה? בבקשה. אנה, כן, כן. מי שואל? למי שואל? אילן שני? או שני? אוקיי, שנית. אז אוקיי. אז שאלה, לפני כמה חודשים עודכן שכר... שומעים אותי? כן, שומעים מעולה. לפני כמה חודשים עודכן שכר המינימום עבור עובדי הניקיון. זה היה ממש הסכם צו הרחבה ספציפי לעובדי ניקיון, שעודכן, ובראשון לאפריל נכנס עדכון של שכר המינימום לכלל המשק. ובעצם פנו אלינו פעמיים מחברת הניקיון לעדכן את רכיב השכר, פעם אחת על הספציפי של הניקיון, ופעם שנייה לכלל המשק, האם זה תקין
כל פעם שיש עדכון, גם אם הוא לא ספציפי לחברת הניקיון, אנחנו צריכים לעדכן את התעריף. כן, כי יש מדרג זכויות מחייב. קודם כל, יש את הכללי, שכר מינימום שהוא חל לכולם, זה המינימום של המינימום, בסדר? אי אפשר לשלם פחות מזה. ואם, כמו שתיארת, הייתה עלייה, אבל היא כנראה הייתה פחות משכר המינימום, בענף מסוים, ברגע ששכר המינימום של כולם עלה, כל הקטנים גם כן עלו לפחות לאותו שכר מינימום. זה, ככה זה בדיני עבודה, כל הצווי הרחבה, הרי זה הכל נדבך על נדבך, יש לו קודם כל את הדין הכללי, שהוא נכון לכולם, ובצווים המיוחדים כל הזמן מוסיפים משהו. אפשר רק להוסיף, אי אפשר לגרוע. ואז מסתכלים על עובד ספציפי, מסתכלים מה המקסימום שמגיע לו לפי כל הדברים שחלים עליו. אז שכר מינימום מגיע לכולם, זאת אומרת שזה חל גם על עובדי ניקיון. אוקיי, ושאלה קטנה נוספת, אם יש חוסר שביעות רצון מהקבלן שירותים, כלומר העובדים שלו פעם מגיעים, פעם לא מגיעים, שעות מחויבים לעשות לא מגיעים וכאלה, אני יכולה לקזז לו מהשכר? כאילו מהתמורה שאני משלמת לו, לא מהשכר. את לא יכולה, אוקיי? את יכולה בתנאים הקבועים בהסכם, או בתנאי שמשולמים לפחות, בתנאי שמשולם לפחות המינימום שמגיע לעובדים. כי את לא יכולה להעמיד אותו במצב שלא יהיה לו מאיפה לשלם. מה שאת יכולה לעשות זה לסיים איתו את ההסכם. זה בדיוק כמו עם עובד, אוקיי? זה כמו עם עובדים, נכון? הרי את לא יכולה להגיד, אני לא מרוצה ממך, אני לא משלמת לך משכורת. את לא יכולה לעשות את זה, נכון? אז זה אותו דבר בדיוק. את יכולה לסיים את ההסכם, את לא חייבת להישאר איתו בהסכם, אבל את לא יכולה להביא אותו למצב שהוא לא יוכל לשלם לעובדים. זה בעצם מגינים פה גם בפני כל ההתקשרויות האלה וכל הבעיות האלה. גם אם אני מוכיחה עם דוח נוכחות שהעובדים לא נתנו לי את מלוא השעות? לא, אם לא נתנו לו את מלוא השעות, אז את לא משלמת על השעות האלה, זה משהו אחר. את משלמת על השעות שהם עשו, על השעות שהם לא עשו, את לא משלמת, זה בוודאי, אבל אם הם היו בשעות האלה ולא עשו עבודה טובה, את לא יכולה לקזז את זה. כן, הבנתי, אוקיי, תודה. היי, אנה, בוקר טוב. כן, אפשר? אילן. אנה? כן, היי, אילן. אנה, קודם כל תודה. אני לצערי לא הצטרפתי מלכתחילה, אז יכול להיות שפספסתי משהו. אני חשב של כמה מלונות, ויש לנו כמה עובדים שמועסקים דרך חברות כוח אדם. אז קודם כל יש לנו הסכם עבודה קיבוצי בענף המלונאות. האם העובדי קבלן כפופים להסכם עבודה קיבוצי? זו שאלה ראשונה. ושאלה שנייה, אם אפשר, מה קורה כשעובד אחרי 9 חודשים עובר אליי? האם אני יכול להתחשבן, אולי זו שאלה יותר מסחרית, אני לא יודע, האם אני יכול להתחשבן מול הקבלן בנוגע לתנאים הסוציאליים שלו? זאת אומרת, בעניין של דמי הבראה, הרי הוא עובד אצלי, אחרי כן הוא עובר אליי, ואחרי שנה אני צריך לשלם לו דמי הבראה. אז האם דמי הבראה חלים עליי או על חברת כוח אדם? כנ"ל גם לגבי פיצויים. מקווה שהבנת מה אני מתכוון. הבנתי כל מילה, גם יש לי תשובות להכל, רק שנייה אני אשאל שאלה, ואחרי זה אני גם אתן לך את התשובה שאני צריכה לתת במסגרת הזו. אחד, קודם כל, איך יכול להיות שאין לכם מישהו שיודע לענות על השאלות האלה? זה מאוד מאוד חשוב. אני עובדת לא מעט עם מלונות, ואני יודעת כמה התעסקויות יש שם, ואחרי זה כמה זה מסתבך כשאין דברים שנהנים בזמן ובמקום. אז זה קודם כל כדאי שיהיה לכם. זו תשובה שהיא מאוד חד משמעית, כי זה שאלות שמי שיודע ומכיר את הבטריה יודע לענות עליהן, בסדר? יש גם חוק של קבלני כוח אדם ויש השוואת תנאים, יש תשובות לכל זה, אני בזהירות לא אענה לך כי זה ממש לא אחראי מצידי ככה לענות בוובינר על שאלות כל כך ספציפיות, ואני כן אפנה אותך שוב פעם למחלקה המקצועית של אוטוריטה, ובכלל, עצם חייבים לקבל תשובות לשאלות כאלה, ובכלל כל שאלה היום, בתקופה של היום, עם כל האכיפה, עם כל החקיקה המוגברת הזאת בהגנה על העובדים, גם כשאתם מקבלים תשובות, תקבלו אותם בכתב. תקבלו אותם בכתב, וכמובן ממישהו שהוא מוסמך לזה ושהוא מומחה לדבר, כי לא מספיק לשאול מישהו שהוא לא מספיק מומחה, ואז לקבל תשובה שהיא לא נכונה, או לא מספקת. אבל ברגע שאתם מקבלים תשובות, שהן תשובות של עורך דין, שזה מה שהוא עושה, אז אתם מוגנים גם מכל מיני בחינות, גם לא תמיד מבחינה
מבחינה אזרחית, יכול שיחולו עלויות, אבל לפחות מבחינה פלילית, מבחינה מינהלית, יכולה להיות הגנה טובה, אבל צריך להיות שיהיה לכם את זה בכתב. אז יש דברים שצריך בכתב, ואני תמיד כשפונים אליי, אני קודם כל מבקשת לראות את המסמכים, לראות במה מדובר, כי הדברים כן משתנים ממקרה למקרה, ולענות תשובות כלליות, זה עדיין לא מספיק, כי הבדיקות שנעשות, הרבה פעמים לא מבינים את זה, אבל כשאני רואה שמגיעה לביקורת, או כשמגיעה תביעה, זה ממש ברמת הסרגל, זה בהצלבה, בין זה לזה לזה, הם כאילו יושבים שם ובודקים אותנו בפינצטה. ואם התשובה היא לא מבוססת על כל הנתונים, אז היא לא מדויקת, והיא כנראה מוטעית. אז צריך מאוד להיזהר עם זה. אבל בגדול, אתה בכל מקרה, אגב, היו שתי שאלות עיקריות, האם חל בכל הנושא הזה של עובדי קבלן, אז כן, יש השוואת תנאים לפי חוק קבלני כוח אדם, וככה בגדול. והתשובה השנייה, ההתחשבנות, קודם כל צריך לשלם בכל מקרה, ואם לא לקחתם בחשבון את דמי ההבראה בתחילת ההעסקה על 9 חודשים, אז בוודאי שאתם צריכים לשלם, מה זה משנה למי אתם משלמים? אבל העובד, קודם כל העובד צריך לקבל את הזכויות שלו, בהתחשבנות שלכם מול הספק, אתם צריכים לנהל בצורה טובה את ההסכם, אגב, שזה הסכם לא בהכרח שהוא מכוח החוק הזה, זה לא בהכרח מכוח החוק הזה, אם לא מדובר בעובדים של ניקיון, שמירה או אבטחה והסעדה. אם זה סדרנים, ואם זה מלונאי, כל ה... לא, זה שהעובד אמור לקבל, אני יודע, בטוח. השאלה אם זה משהו מסחרי מול החברה שמספקת את הכוח אדם, או שאין על זה מה לדבר, וזה אני במקרה חייב שלכם לשאת בכל... זה תלוי מי העובד. זה מאוד תלוי מי העובד, ומה החברה שמספקת. עובדי ניקיון תמיד... לצורך העניין. אז עובדי ניקיון, ההסכם, כל מה שדיברתי עכשיו חל, וזה כבר צריך להיות משולם. עובדי ניקיון משולם, אנחנו נדבר על זה בהרצאה הבאה, אבל זה ממש, עובדי ניקיון משולמת להם הבראה על כל שעה, בבית לוש, בכל שעה משולמת להם הבראה, ועל ההבראה גם משולמים סוציאליות והשתלמות. אז הבראה אין דבר כזה. לא, ברור לי שאמור להיות משולם להם, השאלה אם זה משהו... הזכאות בעובדי ניקיון, הזכאות היא מהשעה הראשונה. השאלה היא קצת פשוט, זה טוב שדיברנו, אתה רואה? בגלל זה מאוד חשוב לבדוק כל פעם ספציפית. זה לא עובד, זה עובד לעובד של עובד ניקיון, יש זכאות לדמי הבראה לא אחרי שעה, לא אחרי שנה, אחרי שעה. מהשעה הראשונה, באופן יחסי. וכל זה גם מוסבר בחוק, בתקנות ובכל החישובים. טוב, אוקיי. וזה שינוי משמעותי, כן. אפשר לשאול שאלה? כן, בבקשה. יש לנו עוד 5 דקות, אז שאלות, ומי שלא אחר כך תשלחו לאוטוריטה. אוקיי, מעולה. אני אנטולי, אני בעל חברת ניקיון. השאלה היא מה החוק אומר לגבי כל החברות ניהול שפותחים, מקבלים רישיון משרד העבודה ומתחילים לעבוד, ויש המון חברות ניהול שעובדים בלי רישיון, ומעסיקים עובדים, ניקיון והכל. מה החוק אומר? מה זה משנה חברת ניהול או לא חברת ניהול? חברה שיש לה רישיון והיא פועלת לפי חוק, זה לא בנושא הזה, זה משהו אחר לגמרי, אני מבינה שזה משהו שכואב לך, ושפועלים בצורה לא תקינה, אני מבינה. בשביל זה יש את האכיפה של משרד העבודה, ובשביל זה הארגון שלכם הנהדר מקדם את כל ההסכמים האלה, ארגון חברות הניקיון, ולוחץ על משרד העבודה לבצע יותר אכיפה, וגם הלקוחות שלכם, כדי להפחית את הלקוחות שלכם, שלא יפנו למישהו שהוא בלי רישיון, או ישלמו פחות ממה שמשלמים לחברה מסודרת. זה בדיוק זה. שאלה, אם לצורך העניין, אני יודע, יש חברות ניהול כביכול, אבל עובדים, אבל אין להם באמת את הדברים הנדרשים. מה אפשר לעשות בהתאם? לא מבינה את השאלה. מה אפשר לעשות? איפה האכיפה? יש אכיפה של המדינה, וזה לא הנושא. איפה האכיפה? אני לא מייצגת את משרד העבודה, אני משרד פרטי שמייצג נגד משרד העבודה ומגן עליך ועל חברות כמו שלך, שמסתפקות הרבה פעמים, וגם על הלקוחות שלכם וכל זה. זה מה שאני עושה. אני לא אשלח אותך עכשיו לא להתלונן לאף אחד ולא, זה לא התפקיד שלנו. אנחנו פונים אלינו, מי שרוצה לעבוד בצורה חוקית, או מי שיסתבך,
ואנחנו מצילים ומגינים מול משרד העבודה. אנחנו לא רודפים אף אחד. הבנתי. אז אם זה אני, לא התפקיד שלנו. זה התפקיד, זה המדינה עושה בצורה מעולה, אז אנחנו... הבנתי. אז אם אני מבין נכון, כל מי שעוסק בענף הניקיון, גם שמירה וגם החזקה וגם ניהול, מחויב ברישיון. ניהול, אני לא אמרתי את זה. שמירה, אבטחה, וזה מוגדר ניקיון והסעדה במקומות מסוימים. ניהול לא אמרתי. ניהול זה תלוי מה הם עושים שם. זה מאוד, אפשר גם לעשות דברים במדינה הזאת בלי רישיון שירות מקבלן. עדיין. טוב, כן. תודה. בבקשה. כן. טוב, יש לנו 4 דקות, אני מנסה לעלות. לא, אני רוצה רק להעיר משהו בקשר למה שאמרת מקודם. זאת אומרת, בניקיון יש מינימום, זאת אומרת, מעל כמות עובדים שחייבים להיות קבלן, או אם אני מעסיקה 1-2, אני בעצם לא חייבת להיות קבלן. את חייבת להיות, ברגע שאת מעסיקה 2, את חייבת להיות. לגבי 1 הייתה לי התלבטות, אבל זה אין כמות, יותר מ1 זה כבר קבלן. זאת אומרת, אם אני מעסיקה עובד אחד, זאת אומרת, אני פותחת עסק לניקיון, ויש לי עובד אחד, אני לא חייבת להיות, ואני מספקת אותו למישהו, אני לא חייבת רישיון. ברגע שיש לי 2, אני חייבת להיות חברת כוח אדם. זה בעצם מה שאת אומרת. אני אומרת את זה בזהירות ובהסתייגות, בסדר? כי יש סברה כזאת, גם אנחנו טענו את זה מדי פעם, אבל זה לא... להיזהר עם זה. זה גם לא נשמע עסק, את זה. עובד אחד, מה... אדם פותח עוסק מורשה, זה עכשיו עוד שאלה. הוא בעצמו, לא, הוא לא והוא חייב מעסיק מישהו. הוא מעסיק עובד. זאת אומרת, הוא עובד בניקיון, והוא מעסיק עובד בניקיון. האם כל מי שיש... זה לא הנושא של ההרצאה, אני ממליצה, תקשיבי, אני בטח לא בשידור ובטח לא בזה, אני לא אתן לך מייעוץ לא לעשות רישיון, כשהסיכון הוא מאוד מאוד גבוה, בגלל זה אני מאוד נזהרת, ואני יכול להיות, אבל זה את צריכה לקבל ממש ייעוץ, וגם שיהיה לך כתוב, כי זה עבירה פלילית, וגם אחת מכאלה שנאכפות, מחפשים, וגם מסתבכים, ואני יכולה להגיד, זה דווקא הכי כואב, כי זה ממש מעסיקים קטנים, ומסתבכים בזה, ואחרי זה מגיעים עם בעיות מפה ועד אז זה ממש להיזהר. ניקיון, שמירה, הסעדה, זה עסקים שעסקים צריכים להיות מנוהלים כמו שצריך, זה לא איזשהו עסק שעושים על הצד. לא, זהו, בשביל זה אני שואלת. אוקיי, תודה רבה. וגם לא להתקשר עם משהו כזה, כי מסתבכים ובאמת לא מבינים אפילו מאיפה שמישהו רצה לפתוח, הוא רוצה להעסיק עוד מישהו. אז בשביל זה אני הלך. ואחרי זה הוא רוצה להעסיק עוד מישהו, ואחרי זה הוא רוצה להעסיק עוד מישהו, ואז הזאת והזאת יתחלפו, ואז אני יכולה להגיד לך שיש 3 במקביל, זה דברים האלה, אני ראיתי אותם מסתבכים פעם אחר פעם, בגלל זה... כן, בשביל זה אני מעלה, כי אני גם... כן, בדיוק, אז לא לעשות את זה, לא לנסות את זה בבית. תודה. אוקיי, שאלה אחרונה להיום. עניתי על הכל, איזה יופי. אני מעסיקה עובד ניקיון בחברה ללא קבלן. בסדר, מי שהיא חברה ללא קבלן, אם זה העסקה ישירה, זה לא חל. זה לא שירות, זה תנאים שהם תנאים רגילים. לא מגיע לה, לא, היא לא עובדת בחברה, זה כאילו החברה והעובד. אם החברה היא לא חברה שמספקת שירותי ניקיון, אז עובדת ניקיון, יש לה תנאים רגילים, כמו כל עובד אחר. בבקשה, בשמחה, אז ממש שמחתי להיות איתכם כאן היום, ואנחנו נסיים כנראה פעם ראשונה בזמן, ובהרצאה הבאה שברק בטח יפיץ ותדעו מטעם אוטוריטה, מה יהיה הנושא שלה, נושא על רכיבי שכר ויותר הזכויות של העובדים, מה משולם ואיך משולם, ואיך מחושב, ותקבלו מייל, מתי זה